שהם עושות במגמה הזו. באמת שבמגמה הזאת עושים הרבה, אבל אנחנו מפגשים מפורסמים, יש סדנאות, עבודות, הרצאות, סרטים ועוד הרבה. דנה, שמעתי שיש מפורסמים, זה לא הדבר הכי שווה שיש. כן, אבל לומדים מהם המון, לא בגלל שאנחנו רואים אותם בטלוויזיה או מעריצים אותם, זה בגלל שהם חוו את התקשורת הזאת ומה שאנחנו לומדים עליו. למדת משהו חדש שלא ידעת קודם? למדנו לדוגמה בשיעורים על כל מיני סוגי תקשורת, המחקי המדיום, אנחנו למדנו גם הרבה בסדנאות וגם זה לא כמו בכל השיעורים, אנחנו באמת לומדים בדרכים מיוחדות. אז דנה, ככה בינינו, עברת כבר מחצי, את רוצה לעבור מגמה? ברור שלא, המגמה הזאת משלבת גם כיף וגם למידה מאוד משמעותי. אז דנה ואני, לסיכום, היה כיף? אתם ממליצות לילדים לעבור למגמה הזאת? ברור שכן. אני ממליצה לכולם לעבור למגמה.